ירושלים שזהב, כמה שנים אחרי? הרבה. נכון. יום ירושלים בשבילי זה כמו יום הולדת שנייה בשנה, אפילו הרבה יותר מרגשת, כי כל השנה אנשים נורא מתרגשים לשמוע את השיר, ובאופן מיוחד ביום ירושלים. שוב, ולעלות על הבמה לשיר אותו בשבילך. נהדר, זה כן, זה מזכיר לי תמיד את הרגע המרגש בבנייני האומה בשנת 67. אוויר הרים צלול קיים ושל נחושת ושלום.